היי וזה, מה קורה? ברוכות הבאות לערוץ שלי, אני לי, למי שלא מכירה אותי, והיום אני רוצה לצלם את סיכום חודש פברואר ללא קניות. אני כבר יחסית קרובה לאמצע מרץ, היום התשעה במרץ, יום שבת, נכון? תשעה במרץ? כן. יודעת את התאריך. כל מה שעלה פרצוף שלי אני צילמתי, זה יעלה בהדרגה, כי אני עושה מדריך לליינרים מעניינים, כמו שיש עליי עכשיו, ועשיתי כאילו את טיפור הפנים בסרטון אחר. בקיצור, דברים קורים. אז חודש מרץ, לא, חודש פברואר, אני אעשה את זה כמו שעשיתי את הסרטון סיכום הקודם שלי, כלומר אני אעשה את זה בשלושה שלבים, אני אעשה קודם כל מה רציתי לקנות ולא קניתי, מה קניתי וכמה זה עלה לי, מוצרים שסיימתי, וסיכום כזה מחשבתי, תודעתי. אז בחודש ינואר היו הרבה השקות שככה עניינו אותי ונורא רציתי, וכאילו אמרתי שאני חסכתי בערך, מה זה היה, 600 שקל או 400 שקל, משהו כזה, לא בדיוק חסכתי אותם, אבל שלא הוצאתי אותם על דברים שאחרת הייתי מוציאה אותם. בחודש פברואר זה פחות היה המקרה. אחד מהדברים רציתי לקנות ולא קניתי, היו הליינרים החדשים של קולורפופ. קולורפופ יצאו עם ליינרים, שנמצאים ממש כאן, בכל מיני צבעים, ואני נורא אוהבת, אבל האמת היא שזה פחות עשה לי את זה, כאילו לי של פעם הייתה קונה, ולו רק כדי לנסות, ולי של היום קצת יותר מודעת לצרכים שלה, ואני יכולה להגיד לכם שליינר טוש, בעוד שזה נחמד, ליינרים צבעוניים שהם כמו טוש כזה, ברגע שאני שמה אותם מעל צללית, אז הם מתלכלכים. ואני מרגישה שכאילו לא הייתי מוציאה מהם המון, וכן יש לי ליינרים צבעוניים אחרים, שהם יותר בפורמולה כאילו נוזלית, זאת אומרת עם מברשת, שבעיניי הם קצת יותר מתאימים כאילו כדי לחסות, זה לא כמו שחור. שחור, כשזה בטוש, ברור שזה יתלכלך מהצללית מתחת, אבל זה שחור, זה יעלה מעל. לבן לעומת זאת, כל פעם שאני אעביר את הליינר הזה על הצללית, הקצה של הטוש יתלכלך, אני צריך לנקות, ולא יודעת, כאילו אני מרגישה שמבחינת ליינרים זה כאילו פחות פרקטי בשבילי, כאילו גם אצלי בגלל שהפפיים שלי שומנים, יש עניין של עמידות, וליינר זה משהו שאני כזה הססנית לגביו, במיוחד ליינרים טוש, שהם נוטים להיות הכי פחות עמידים, אז כן, לא יודעת, אני סבבה עם זה שלא קניתי את זה, ולכן גם לא כתבתי מחיר, כתבתי רק ליינרים קולורפופ, כנראה שלא הייתי קונה את זה מיד. מה שכן היה משלוח חינם ב-BH Cosmetics. אני מאוד אוהבת את הצלליות של BH, אני אוהבת את מה עוד יש להם? את המברשות של BH. יש לי איזה 5 מברשות שלהם, ומאוד הייתי רוצה לנסות עוד. היום, כאילו במנטליות של היום, אני אפילו הוצאתי קצת מברשות מהאוסף שלי, כי אני מעדיפה שיהיה לי בדיוק את מה שאני צריכה, וזהו. במנטליות שהייתי לפני שנכנסתי לשנה ללא קניות, לחלוטין הייתי מוציאה לפחות איזה 100 שקל על BH Cosmetics, איזה סט מברשות, איזה, לא יודעת, פלט הצלליות, שתי פלטות, לא יודעת, כאילו זה אתר עם דברים זולים, ובוודאות הייתי מוציאה את זה 100-200 שקל. והיו שני דברים שהם לא השקות, אבל שאני חשבתי שאני נורא נורא רוצה ואפילו צריכה לקנות, ואני לא קניתי. יש לי זוג משקפיים שמוג'ו, הנשמה, החמוד הקטן, שפשוט נוחר לידי פה היום, הוא פשוט אכל אותם. וכשאני אומרת אכל אותם, אני מתכוונת שהוא פירק אותם, שבר את העדשות של המשקפיים, וזה משקפי ראייה. עכשיו, יש לי עוד זוג של משקפי ראייה, וחשבתי שמשהו חכם שאני אוכל לעשות, בגלל שאני כאילו כן משתמשת בשניהם, יהיה פשוט לקחת אותם לאקס-ריי, שזה איפה שקניתי אותם, ולרכוש עדשות חדשות. המחיר שהציעו לי שם היה 220 שקלים, שבשוק של היום, כשהם אפילו, החנות עצמה מציעה שני זוגות ב-300 ומשהו שקל, או כאלה, כאילו שזה שני זוגות כולל עדשות, ומציעים לי ב-200 שקלים בעצם את הזכות להמשיך להשתמש במשקפיים שכבר יש לי, בלי להתחדש במסגרת חדשה ודברים כאלה, זה כאילו הרגיש לי קצת פישי, אבל אמרתי, אוקיי, אני הולכת על זה, אני אוהבת שיש לי גיוון במשקפיים. מה ששבר את גב הגמל וגרם לי לא לעשות את הרכישה הזאת, היה שהם לא מתחייבים לזה שאם במקרה קורה מצב שבזמן שהם מתקינים את העדשות המסגרת נשמרת, אז אין התחייבות. כלומר, שילמתי 200 שקל והם יכולים להחזיר לי מסגרת שבורה, וזהו. אז כאילו אני יכולה פשוט לשלם 200 שקל ולקבל חזרה משקפיים שהם עדיין לא שמישים, כמו שהם עכשיו. אז אני שבסים. אני פשוט הולכת להמשיך, יש לי מיקרופון, אני מקווה שלא שומעים טוב מדי את החרדים שמוחים על זה שאני חיה את חיי כמו שאני רוצה. תודה, שבצים. תודה. תודה לכם. תודה. בכל אופן,
אני ויתרתי על הרכישה הזאת, ויתרתי על ה-220 שקלים האלה, ואני לא הולכת לרכוש זוג נוסף, אפילו שכן השתמשתי בזוג נוסף, כי יש לי זוג שהוא כרגע מתפקד. והדבר האחרון היה מעיל. בגלל שעליתי במשקל כזה בשנה האחרונה, וקרו כל מיני דברים, ובקיצור, היה לי צורך במעיל. אני הרגשתי שכל המעילים שלהם כאילו יושבים עליי קצת מוזר. יש לי מעיל שאני תכלס חורשת עליו, שהוא יושב עליי הכי נורמלי, והוא גם מאוד מחמם, אבל אני לא יכולה ללכת איתו עם סוודרים עבים. וואי, קצת יותר בשקט את המחאה שלכם. והסיבה שהרגשתי את הצורך במעיל הזה היא שיש לי מעיל שהוא ענק, הוא דוב כזה, לא דוב, כאילו הוא לא פוך, אבל הוא צמר, אבל הוא גדול וחסר צורה כזה כמו שאני אוהבת, והוא קול והוא שיק, ויש לו כיסים בגודל של שני תיקים, כאילו אני לא צריכה לקחת תיק איתו אפילו, והוא מושלם. אבל לקחתי אותו לניקוי יבש בתחילת החורף, והם החזירו לי אותו מקובץ. ואני יודעת שכאילו בהתחלה חשבתי, אוקיי, עליתי במשקל, הוא כבר לא יושב עליי טוב, אבל הבטנה שלו כזה מין, עכשיו היא יותר ארוכה מהמעיל עצמו, כאילו מאחורה, אז הבטנה השקעה היא מבצבצת מתחת למעיל, וזה לא היה ככה. אז אני ממש בטוחה שהם קיפצו לי אותו, ומה אני אעשה שלא חשבתי על זה בזמן, ואני כבר לא יכולה לבוא אליהם בטענות, ומה, זה טעות שלי. בקיצור, ממש הרגשתי צורך במעיל מהסוג הספציפי הזה, מעיל גדול שאני יכולה, שהוא מחמם ואני יכולה ללכת איתו עם סוודר ומתחת. זה סופר צורך שהיה לי, והתחלתי להתאבסס על זה. והסיבה שהתחלתי להתאבסס על זה היא כי אמרתי לעצמי, אוקיי, אני לא אקנה עכשיו מעיל, כי יש לי מעילים אחרים, ואני משתמשת בהם, ואני שורדת את החורף איתם, אבל חשבתי שאני אעשה פרויקט שאני אנסה לתפור מעיל. ואני יודעת שבתחילת השנה לא קניות אמרתי שאני לא אקנה בדים, אבל זה הרגיש לי כאילו זה יכול איכשהו להיות סביר, כי אני בעצם אקנה, אני בעצם רוכשת גם את החוויה הזאת, את התפירה, את היצירה, ואני כן קניתי טיפה חומרי יצירה כאילו בשנה ללא קניות. אני כן, אם הרגשתי שאני צריכה משהו כדי לייצר משהו, אז אני קניתי, כי זה לא שאני כל יום עוברת בחנות יצירה ובוחרת לי צבע אקריליק וקונה אותו הביתה. לא, אני קונה כשאני צריכה. אז זה איזשהו משהו שהוא לא כל כך נכלל בשנה ללא קניות, חומרי יצירה, כי זה לא משהו שהוא יוצר אצלי את הטריגר הזה. אבל בדים, כן. אז אמרתי שאני לא אקנה בדים, אבל כאילו זה נכנס לי איפשהו בתוך הדבר הזה, שזה גם חוויה, גם יצירה, גם צורך מעיל שבאמת יש לי צורך בו. והתחלתי להסתכל בפינטרס, אני אשים פה כזה תמונות של כל מיני דברים, החלטתי שבא לי לנסות לעשות אותו מפרווה, לקראת פורים, התחילו, כאילו עכשיו זה עדיין לקראת פורים, אבל התחילו כל מיני להיות פרוות כזה משוגעות, שהתחלתי לראות ברחוב, וכאילו התחלתי להתאבסס על זה, ברמה שהרגשתי שאני כבר כאילו חוזרת לדפוסים הישנים של מה אני אקנה, איך אני זה, איך אני אתחדש, מה אני אעשה, ואיך אני אלבש את זה, ומה אני אשים את זה, כאילו לקחתי צעד אחורה ואמרתי לעצמי, לא, זה פשוט, כאילו אני רוצה את זה, ואפשר לטעון שאני צריכה את זה, אבל זה לא תורם להתפתחות האישית שלי ולמשימה הזאת ששמתי על עצמי של שנה ללא קניות, והחלטתי שאני לא קונה את זה. אני לא קניתי בדים, מאז תחילת השנה בעצם לא קניתי בדים, גם עכשיו לפורים, אנחנו הולכים להכין תחפושות, אנחנו לא קונים שום דבר בשביל הדבר הזה, אני לא קונה בגד, אני לא קונה בד, אני לא קונה שום דבר, בשביל התחפושת, החלטנו שנעשה דברים עם מה שיש בבית, יש לי מלא בדים, יש לי מלא חומרי יצירה. אז כן, אז גם המעיל הזה, הוא פשוט יצטרך לחכות לינואר הבא. אז אלה היו דברים שרציתי לקנות ולא קניתי. מה כן קניתי, אתן שואלות? ובכן, קניתי סיר. היינו בסופש בצפון אצל ההורים של אורי, לקחנו את מוג'ו, זו הייתה חוויה מאוד מלחיצה עבורו, אבל זה לא הסיפור. ואכלנו חמין צמחוני, בעצם חמין טבעוני, מה שהופך את זה לצמחוני או טבעוני זה אם יש ביצים קשות. אז אכלנו חמין טבעוני, והוא היה כל כך טעים. ואמא של אורי שלחה לי את המתכון. אני אשים אותו בתיבת המידע אם מעניין אתכן, אם אתן טבעוניות, צמחוניות, זה יוצא ממש טוב. והסיר הכי גדול שיש לנו, הוא לא מאוד גדול. אז קניתי סיר לבית, שזה טכנית, כן, טכנית זה מוצר לבית, אבל עלה איזשהו צורך בשביל הדבר הזה, וכאילו סיר מאוד גדול זה משהו שהוא סך הכל שימושי, וזה לא כאילו אני כל יום הולכת וקונה סירים, זה קצת כמו עם היצירה, שכאילו כשאמרתי לעצמי שאני השנה לא קונה דברים לבית, התכוונתי לעציצים, תמונות, לא יודעת מה, כל מיני רעיתים, דברים כאלה, כאילו כערות, וכל מיני דברים שכאילו לפעמים אני נכנסת ובא לי כזה לקטוף אותם, כאילו דברים כזה יפים. סיר זה משהו פונקציונלי, זה משהו שהייתי צריכה, ואם הייתי יכולה להשיג בחינם, הייתי משיגה
אבל יש לנו קירה עם אינדוקציה, וזה כזה צריך סיר ספציפי, אז הלכתי וקניתי ב-70% הנחה. סיר במשביר לצרכן, הוא ענק, ואני עכשיו למעשה מכינה חמין שוב, כבר בפעם השנייה, זה יצא ממש טעים, וקניתי סיר ב-180 שקל. כאילו זה המחירים של סירים, לא יודעת. עלה איזה 600 שקל, ואז 70% הנחה, אז הוא יצא רק 180, אבל אלה המחירים, קניתי סיר. קניתי סיר לבית. אני לא כל כך מצליחה לחשוב על עוד דברים כזה שקניתי, התלבטתי לגביהם. כאילו, הדברים העיקרים שהתלבטתי לגביהם, אם אני כאילו יכולה, בהתאם לחוקים שהצבתי לעצמי, אם אני יכולה לקנות אותם או לא, היו באמת הדברים האלה, היו כאילו המעיל, המשקפיים, הדשות למשקפיים והסיר. אז הסיר הוא היחיד שהחלטתי שכן, אבל החודש הזה לא היה רווי תהפוכות. המעיל תכלס מאוד מאוד העסיק אותי. אני התאבססתי עליו. כאילו זה משהו שכזה, אם עכשיו לא הייתי בשנה ללא קניות, אני בוודאות הייתי קונה או מעיל, או בדים, או גם מעיל וגם בדים. אז כאילו נחסכו פה לא מעט שקלים, ובדים אגב עולים יקר, צריך גם את הפרוות, גם, כאילו צריך הרבה, גם את הביטנה, וכשאני אומרת פרוות אני מקווה מאוד שברור לכן שזה פרוות סינתטיות, כאילו למען הסר ספק. אז בואו נעבור למוצרים שסיימתי, כי יש לא מעט. נתחיל מאיפור, אני חושבת שזה מה שהכי מעניין את כולם. סיימתי סוף סוף את הספרי הזה של קט וון די, כאילו נשאר ממש טיפה, אבל כשאני באה לשים ספרי וזה כזה מין יורק עליי, לא בדיוק יוצא, אז ביי. סיימתי סוף סוף את הפודרה של It Cosmetics, אין בה בכלל כלום, שום דבר, ריקה לחלוטין. לקח לי זמן מה לסיים אותה, גם כאילו לא כל כך רציתי להשתמש בה כבר בשלב מסוים, היא מאוד כזה נכנסת לי לאף, ואני נושמת אותה ומשתעלת, וכאילו היא פודרה טובה, היא מקבעת היטב, אבל גם חוויית השימוש וגם זה שהם עושים ניסויים בבעלחיים, זה כאילו כבר לא היה לי כוח להשתמש בה, אבל עשיתי מאמץ והשתמשתי בה, וסיימתי איתה. שני מוצרי האיפור האחרונים שסיימתי היו הקונסילר הזה של טארט, אפשר לראות כזה ש... כן, הוא ממש ממש גמור, אני כזה מין חפרתי מסביב, הוצאתי את הסטופר וזה, וכאילו, א', אני לא כזה אוהבת אותו, אני הרבה יותר אוהבת את הקונסילר של קולורפופ, הוא יותר לחוטי ממנו, אז כאילו עשיתי מאמץ לסיים אותו, אבל בשלב זה שהוא גמור לחלוטין ואני צריכה מאוד להתאמץ כדי להוציא חומר, אני כאילו בלב שלם יכולה להפסיק להשתמש בו מבחינתי, סיימתי אותו. והמסקרה הזאת של אסנס, זאת הסופר קרל, שהיא לא הייתה כזאת טובה, היא מאוד עושה גושים והיא התייבשה מאוד מאוד מהר, אני אראה לכם את המברשת שלה, את המברשת סיליקונית כזאת, הנה אני היה הרקע, מברשת סיליקונית כזאת שאני אוהבת, אבל לא אהבתי את הפורמולה בכלל, אז אני לא ממליצה עליה. שכחתי חודש עבר להראות אותה, אז אני מראה אותה עכשיו, אבל טכנית סיימתי אותה בכלל בינואר, כאילו בינואר היא התייבשה, לא משנה, whatever, מסקרה. שאר הדברים הם יותר טיפוח כזה, טיפוחים, גוף, בית וזה. אז סיימתי את הקרם גוף הזה, במבם קרים, שברזיליאן במבם קרים, אני אראה לכם, אין בו שום דבר. אוי, הוא מריח טוב. זה מין ריח ממכר, בהתחלה הוא מין מתוק מדי ומוזר, אבל אומי גאד, זה מריח כל כך טוב וזה כאילו כל כך נעים על גוף. אז סיימתי אותו, אם אתן זוכרות או אם הייתן בסרטון ההוא, אז יש לי גרסה ענקית שלו שקניתי לקראת השנה ללא קניות, אז אל תדאגו, יש לי מספיק לפני שאני אצטרך לקנות אחד חדש. שלושה שמפויים, יש את השמפון למניעת קסקסים של דוקטור פישר, יש את האפריקוט שמפו, סופר שיין של ג'ייסון, ויש את השמפו צמחי למניעת קסקסים של קליל. אני לא מאוד בררנית לגבי השמפויים שלי, השמפו של ג'ייסון לא מאוד מקציף, כאילו צריך הרבה ממנו כדי להקציף, אז פחות אהבתי אותו, תכלס, כאילו אין לי שיער צבוע, אין לי שיער שעבר החלקה, יש לי שיער רגיל לחלוטין. כשיגמר לי השמפו הנוכחי שיש לי, אז אני הולכת פשוט לקנות אחד חדש, ולמען הסר ספק, במקרה שזה לא היה ברור, כל השמפויים האלה פשוט היו ברוטציה. כאילו, היו לי שלושה שמפויים שהשתמשתי בהם, והם כאילו עמדו, הם הלכו ונגמרו בקצב יחסית אחיד. אז זה לא שבחודש אחד סיימתי שלושה שמפויים מההתחלה עד הסוף. והשמפו הבא שאני אקנה, ייקח לי כמה חודשים לסיים אותו, כי יש לי גם שיער קצר. סיימתי ג'ל רחצה מוקטן, ג'ל רחצה מרענן של יערות הכרמל, לא יודעת, זה כאילו מאיזה בית מלון, לדעתי זה היה בדירה לפני שאנחנו בכלל הגענו אליה. חוץ מזה, יש שני דברים לבית שסיימנו, שאני כאילו חושבת שאני אראה עכשיו, אבל אני חושבת שזה לא תהיה אחת מהקטגוריות שאני כזה מאוד אתעמק בה. לא יודעת, קיצור, סיימנו משחת שיניים של אורביטול ומרקח כביסה, אז אלה שני דברים שאני רכשתי החודש, כי נגמרו. זהו, אלה כל האמפטיז. אני חושבת שהחודש יש כמות יפה,
לא שקר. אני מאוד גאה בעצמי. אני חושבת שאולי בגלל זה גם שמתי כזה את הברמה, את המשחת שיניים ואת זה, כי הרגשתי שכאילו סוף סוף יש לי כמות, ואני אעבור עכשיו לסיכום, סיכום של החודש וככה מה, מה עבר עליי. אז אני חושבת שהחודש אני קצת יותר רגועה. כאילו היה בתחילת החודש את הקטע עם המעיל, אבל אני מרגישה שאני כבר פחות כזה נכנסת לחנויות, פחות נכנסת לאתרים, וממש ממש יש שינוי. אני גם עם הסיר ועם כל הדברים האלה, כאילו בכל מיני הזדמנויות שהיו לי להתאבסס, אני חוץ מהמעיל, אני כאילו הייתי מאוד שקולה. עם המשקפיים למשל אמרתי, לא, אני לא הולכת להוציא עכשיו את הכסף הזה. ואני מרגישה שזה שינוי מחודש העבר. שחודש העבר אני חיפשתי את המקומות להוציא בהם כסף, והחודש אני נמנעת מלהוציא כסף כשאני לא חייבת. מה גם שבדיוק היום זה כבר מרץ, כן, אז זה לא בדיוק בסיכום, אבל הזמנו כרטיסי טיסה, וכאילו יש לי הרבה הוצאות. יש לי הרבה הוצאות. אני לא איזה בן אדם סופר חסכן גם. ואני מאוד מאוד מוכירה לעצמי תודה על זה שהתחלתי את המסע הזה של השנה ללא קניות. ואני מאוד ממליצה גם לכן. אז כן, זה סיכום יחסית קצר. אני גם טיפה ממהרת, כי זמנו אנשים ולוקח לי נצח לצלם. אז זהו, זה הסיכום של חודש פברואר. אם מעניין אתכן למה לא צילמתי בדברים כאלה, אני צילמתי סרטון מסודר שגם התאפרתי, עשיתי את האיפור הזה למעט העיניים והשפתיים, טיפור הפנים הזה, לא יודעת, עשיתי גם גבות בסרטון הזה, לא. אז קיצר מגיע סרטון שבו אני מסבירה קצת מה קורה איתי, כי יש לי קצת עניינים בריאותיים לצערי, ולגבי העיניים, אז יאללה סרטון עם מדריכים לאייליינר, משוגע, לעיניים אפפיים מחוסים. זהו, אז כן, זה הסיכום של חודש פברואר ללא קניות. אני מאוד מאוד מקווה שנהנתם. אם נהנתם מהסרטון, תעשו לו לייק ותרשמו לערוץ. זה מאוד מאוד עוזר לי ומשמח אותי. ונתראה בסרטון הבא.